בוקר טוב לכולם. אני רוצה לדבר היום על ז'ילבר סימונדון, שהוא פילוסוף סודי, מעט מאוד מכירים אותו. אני לא אביך ואני אעשה את הסצנה הרגילה של מי מכיר את ז'ילבר סימונדון שירים לחסוך מכם את זה. אני יכולה לספר לכם שהוא הוא סודי במובן שהוא איזשהו תו תקן. הוא תו תקן כי מי שבאמת קורא ז'יל דלז, ברונו לטור, ברנר שטיגלר, יודע עד כמה הם מושפעים ממנו, וכדאי מאוד להכיר אותו כשלומדים אותם. המעניין בו זה שהוא משלב פסיכולוגיה עם פילוסופיה של טכנולוגיה. הייתה לו מעבדה לפסיכולוגיה בצרפת, באוניברסיטאות השונות שהוא לימד בהן. אבל יחד עם זאת הוא גם מושפע מאוד ממה שנקרא בעברית קיברנטיקה, באנגלית סייברנטיקס, בעיקר נורברט ויינר. קיברנטיקה בשתי מילים זה תורה שמתיימרת לדבר על הטכנולוגי ועל החי באותם המונחים ממש. מונחים של קונטרול, קומיוניקיישן, תקשורת, פעולה ותגובה, אקשן וריאקשן, פידבק לופ, כל אלה מונחים שמנסים להתייחס אליהם בצורה יותר אחידה כלפי כל תחומי הידע. האידיאל של ז'ילבר סימונדון זה האנציקלופדיה של דידרו ודלמבר. מה שהיום היינו קוראים הכל כלול. גם טבע, גם מכונות, גם חברה, גם טכנולוגיה. מה שבשנות ה-50 וה-60 היה מאוד חדשני ולא ברור בכלל. וככלל הוא קול מאוד ייחודי בשנות ה-50. אם אתם רואים את הספר הראשון שלו, הוא פרסם ב-58. זה אולי גם מסביר למה הוא, הספרים שלו יסבירו גם למה הוא כל כך סודי, כל כך נשכח, מחוץ לצרפת לפחות. הוא פרסם בסך הכל 3 ספרים בכל חייו, שהם חלקים מהדיסרטציה שלו. את החלק השלישי והיחסית זניח הוא פרסם ראשון, דומות אקזיסטן וזובג'ה טקניק. החלק הראשון פורסם שני, והחלק והספר השלישי הוא בעצם החלק השני, מין סלט כזה. אבל בסך הכל כשהוא מפרסם ב-58 את הספר שלו, ספר שהוא מאוד על פילוסופיה של טכנולוגיה, זה קול ייחודי מאוד. כי בשנות ה-50 היידיגר מפרסם דיפרגנח טקניק, את השאלה אודות הטכנולוגיה, מאוד דיסטופי. ז'אק אלול מפרסם בצרפת את The Technological Society, גם זה טקסט מאוד דיסטופי, שאפשר כמובן להבין על רקע מוראות מלחמת העולם השנייה, פצצת האטום, תאי הגזים, מה הטכנולוגיה עושה לנו, איך היא הורסת את האנושות. ובא ז'ילבר סימונדון, וכמו שאני אראה לכם היום, הוא אומר, ממש לא. ממש לא, ואת הקריאה הדיסטופית הוא מראה שאפשר בפירוש לקרוא את הטכנולוגיה בצורה אחרת. ולכן הפרויקט שלו בעצם מכוון לבטל את ההבחנה בין הטבעי למלאכותי, מה שנקרא Natural versus Artificial. זאת הבחנה שקיימת עוד מימי יוון הקלאסי, והיא מהווה בסיס מאוד חזק לרוב המחשבה במערב עד בעצם תחילת שנות ה-20, עד המאה ה-20, סליחה. אז על מה מדבר ז'ילבר סימונדון כשהוא מדבר על טכנולוגיה? יש לו איזשהו מבנה מאוד מאוד בסיסי. נורא מעניין אותו האובייקט הטכנולוגי. האובייקט הטכנולוגי הוא קורא לו האינדיבידואל. הוא אומר הוא מורכב מאלמנטים והוא משתתף באיזושהי מערכת. ואני אתן פה איזה 2 דוגמאות שככה ימחישו. אם האינדיבידואל הוא המכונית, אוקיי? יש בה אלמנטים, למשל קרבורטור, והיא משתתפת במערכת שהיא המערכת של הכבישים והפנצ'ריות והמוסכים, כל מה שבעצם מאפשר למכונית לנסוע, אוקיי? תחנות דלת. אבל האובייקט הוא במרכז הלימוד. דוגמה אחרת, כמו שראינו בסרט של צ'רלי צ'פלין שיושו הרע, המכונה היא האינדיבידואל, היא מורכבת מאלמנטים, פטישים כאלה קטנים, פס שעובר בין המכונות, ויש את המערכת בכללותה, שהסרט זמנים מודרניים באמת מראה נורא יפה את המערכת עצמה, איך כל המכונות תלויות אחת בשנייה ומרכיבות את המערכת, את האנסמבל הזה, שהוא המפעל בכללותו. אוקיי? הכל פועל לפי אותו קצב, והסרט מראה את זה באמת בצורה מאוד מאוד יפה. בין האובייקט לבין האלמנטים ובין האובייקט לבין המערכת והמערכת לחוץ, יש יחסים של היזון חוזר, אוקיי? והם משפיעים אחד על השני. והאינדיבידואל
כמו שאפשר להבין, הוא בנוי מהאלמנטים. ולכן, כמו שיהושע גם מראה, השם אינדיבידואל הוא נורא מטעה. כי אנחנו אומרים, לא, אינדיבידואל זה שבאנגלית אי אפשר לחלק אותו, אינדיבידואל. אבל הוא לגמרי אינדיבידואל. אנחנו בפירוש יכולים לחלק אותו ולחלק אותו לאלמנטים. והאלמנטים אומר לנו ז'ילבר סימונדון, when elements are introduced into an individual and modify its characteristics, they make possible a progression in technical causality from the level of the elements to the level of the individuals, and thence to the level of the ensembles. זאת אומרת, יש לנו האלמנטים, החיבור שלהם, מהם נובעת החדשנות. החדשנות נובעת מהאלמנטים עצמם. זאת אומרת, זה מוביל אותנו למין התפתחות שתמיד תהיה בקפיצות, כי כל פעם אלמנט אחר קופץ ונותן לנו איזשהו ערך מוסף אחר. ואז אני מגיעה לתערוכה, העבודה הראשונה שקופצת לי לעיניים היא העבודה של מור שליט. ואני רואה את האלמנטים. ואני אומרת, מפה תצמח החדשנות, מהאלמנטים האלה, ומור עושה פה בדיוק את העבודה הזאת. מוסיפה להם זהב, ואנחנו יכולים רק לחשוב איך היה נראה כיסא הגלגלים, אם היינו משנים לו פה את החלק הזה או את החלק האחר. זה מיד גורם לי לחשוב מה היה קורה, איך היה נראה הכיסא הזה אחרת. האובייקט נולד בתהליך שנקרא Ontogenesis. ומילון אוקספורד פה הבאתי את ההגדרה למעלה, איך נולד האינדיבידואל, אותו אינדיבידואל, איך הוא נולד. וההגדרות, לפחות הקומונסנסיות, הידועות לנו היום במערב, נראות מה זה אינדיבידואל, יש לו איזושהי אחדות, יש לו זהות, יציבות מסוימת, ככה אנחנו אוהבים לחשוב על האינדיבידואלים שלנו. וכל זה נסמך על תורה אריסטוטלית, ההיילומורפיזם, שאומרת איך בעצם העצם הזה נולד, איך הוא מגיע לאחדות, לזהות וליציבות הזאת. יש צורה ויש חומר, נורא פשוט. יש לי איזושהי תבנית, אני יוצקת לתוך החומר, ככה נולד לי אותו אובייקט. למשל לבנה, זה הדוגמה הקלאסית. יש לי תבנית בנויה מארבעה קרשים ככה, אני יוצקת לתוך החומר, מיישרת יפה, מייבשת כמה זמן, מוציאה את התבנית, יש לי לבנה. או רעפים ככה מייצרים עד היום. ובמצב הזה כל סטייה מהתבנית זה פגם, זה דפקט. עכשיו זה הולך איתנו בהמון תחומים, המחשבה הזאת שכל מה שסוטה מהתבנית שלו, מאותה תבנית ברורה שהגדרנו, זה לא בסדר, זה מפלצתי, זה ממש לא טוב. אוקיי? אנחנו לפחות ככה במערב, כן? אבל אומר לנו סימונדון, זה לא המודל, זה לא עובד ככה בעולם. והוא לוקח בתור דוגמה את הקריסטל. אוקיי? והקריסטל, איך הוא נוצר? אין לנו תבנית ידועה מראש, אין איזושהי תבנית שלתוכה החומר נוצר. יש איזושהי תמיסה, בתוכה יש חלקיקים. חלקיקים שעפים בתמיסה. וברגע מסוים משהו קורה לתמיסה הזאת, והקריסטל מתחיל להתגבש. ומרגע שהוא מתחיל להתגבש זה תהליך שרץ מעצמו, ולאט לאט מתגבש קריסטל יותר ויותר גדול. ואז הוא אומר, אין לנו פה מה לדבר כל כך על חומר ועל צורה, אלא יש לנו פה תהליך. זאת הדרך שבה דברים נוצרים, הם נוצרים בתהליך, הדגש הוא על תהליך. ובמקום צורה, form, הוא אומר, ההשפעה של הקיברנטיקה של נורברט ויינר, הוא אומר, לא, אנחנו צריכים לדבר על information, שזו צורה הרבה יותר מתוחכמת של צורה, של form. האינפורמיישן. האינפורמיישן הוא בעצם צורה שמדברת, שמשתנה כל הזמן. צורה הרבה יותר גמישה, הרבה יותר דינמית, שהולכת להרבה מאוד כיוונים. ואז מבחינתו, הוא אומר, יש לנו איך דברים נולדים. הוא אומר, יש לנו איזשהו מצב שהוא קורא לו מטה-סטייבל. הוא לא יציב, הוא לא סטייבל. יש דברים רוכשים כל הזמן. זה נראה יציב אולי, זה פחות או יותר הזה הזה, הקדם ראשוני הזה, הוא פחות או יותר נשאר כמו שהוא, אבל אם מסתכלים עליו במבט קצת יותר בוחן, אנחנו רואים את התזוזה, את האנרגיות שם שזזות בין האלמנטים, וברגע מסוים התזוזות עוברות איזשהו סף מסוים, איזה threshold, ואז הן מגיעות לשלב שבו אפשר לקרוא לדבר הזה individual, שהוא דיבידואלי לגמרי, לגמרי ניתן לחלוקה. אבל התהליך הוא תהליך של אינדיבידואציה מתמדת, כל הזמן. זה הביקאמינג של דלויז, אוקיי? אין טעם לדבר על איזשהו בינג, אלא אנחנו נדבר על הביקאמינג, על ההתהוות המתמדת. ההיות
זה מושג שהוא קצת חלש, הוא כמו התבנית הזאת של הלבנה. ההתהוות זה הדבר המעניין. עוד כמה מילים בשביל להבין את הרעיון הזה של האינדיבידואשן, של האינדיבידואציה. מסביר ז'ילבר סימונדון את האינדיבידואציה בתהליך שהוא קורא לו טרנסדקשן. עכשיו, שתי דקות לוגיקה באמת למתחילים. יש בלוגיקה שאלה שמטרידה הרבה, מה קדם למה? העיקרון או המקרים הספציפיים? השמש זורחת כל בוקר. למה? בגלל שיש אלוהים, בגלל שכדור הארץ סובב סביב השמש, יש הרבה הסברים. הרבה הסברים כלליים, עקרונות כלליים כאלה. אבל יש לנו את המקרים הספציפיים. ואז אם אני מסתכלת על המקרים הספציפיים, אני אומרת, עובדה, השמש זורחת כל יום, לכן יש אלוהים. זה תהליך אינדוקטיבי. או שאני יכולה להגיד, יש אלוהים, ולכן השמש זורחת כל יום, זה תהליך דדוקטיבי. אומר ז'ילבר סימונדון, אנליטית זה נורא נחמד, כן? אבל בפועל זה לא באמת קורה. אנחנו תמיד מדברים על תהליך טרנסדוקטיבי. בהקשר הזה אני אספר לכם סיפור קטן. גלילאו גלילי, תמיד אומרים, כן, הוא ישב וגלגל כדורים במדרון, ומהם הוא יצר את העקרונות הכלליים של התורה שלו. מסתבר שכשבודקים את היומנים של המעבדה, מגלים שהתצפיות שלא התאימו לעקרונות, פשוט נשארו בצד. ורק העקרונות, רק התצפיות שהתאימו לעקרונות הכללים, הם אלו שנכנסו. מה שנקרא עובדה צדקתי, אוקיי? לכן גם במציאות, גם במעבדות, אנחנו הרבה פעמים רואים שאם יש מקרים שלא ממש מתאימים, הם נזנחים. לכן מה שאומר לנו סימונדון, שימו לב, בדרך כלל שני אלו יקרו במכה אחת, בבת אחת, ושניהם יעצבו אחד את השני ויתגבשו אחד לקראת השני. זה התהליך הטרנסדוקטיבי, ולכן גם האלמנטים, הם מתגבשים אחד לקראת השני עד שנוצר אותו אלמנט. אז עד עכשיו דיברתי על האובייקט הטכנולוגי, איך הוא נוצר, אבל משהו נורא חשוב לא דיברתי עליו. וזה הממציא. מישהו המציא את האובייקט, נכון? מישהו פיתח אותו, מישהו עיצב אותו, ואנחנו לא מדברים עליו. זה שאלה נורא מעניינת, מפני שבמודרנה הממציא הוא אחד מהגיבורים הגדולים שלנו. תומאס אדיסון בתרבות האמריקאית זה סופרסטאר, אוקיי? מירצ' אליאדי אמר שהמודרנים מעדיפים המצאה על פני התאמה. אפרופו מה שאת אומר, אולי עכשיו אנחנו צריכים לעשות מין סוג של רגרסיה מסוימת או אדפטציה אחרת, אבל זה אותו אידיאל של המודרנה. לקחת משהו חדש, להמציא, לחשוב. וסימונדון בודק איתנו מה בעצם אותו common sense שלנו אומר. הוא אומר, תראו, יש לנו בדרך כלל, בהמצאות טכנולוגיות, בדרך כלל יש מהנדס, אוקיי? בעולם האמנות יהיה לנו את האומן, אבל בעולם הטכנולוגיה יש לנו את המהנדס. יושב לו המהנדס, ברגע מסוים בהווה יש לו רעיון. במדגסקר בסרט מלך הלמורים אומר, מי שיש לו ילדים בגיל המתאים יודע, אומר, אני בזה המוח שלי בא לי מחשבה. Okay? זה בערך מה שאומר ז'ילבר סימונדון. ואז בעצם מה שנשאר לעשות, אחרי שהוא הגה במוחו, או הגתה במוחה המהנדסת, את אותו רעיון, מה שנשאר לו לעשות זה רק לקחת ולעשות לזה אקסטרנליזציה. להראות איך זה עובד בעולם האמיתי. לקחת את הצורה וליצור ולצקת לחומר. נורא פשוט. כמובן שז'ילבר סימונדון יגיד לנו, זה לא עובד ככה. והוא מעדיף לראות את ההמצאה כסוג של להביא את הפוטנציאלי מהעתיד אל ההווה. זה הרעיון שלו, ממש בקצרה מאוד, בצורה נורא שטחית. אני לוקח מהעתיד ומביא אותו אליי להווה. זאת הפעולה של ההמצאה. הפוטנציאלים נמצאים לי פה עכשיו. ואז אני חושבת לי מיד על העבודה, יש עתיד, שעושה את אותו מהלך, אבל הפוך. היא לוקחת לנו את העבר ומביאה לנו אותו אל ההווה. אבל היא מביאה לנו עבר נורא מצחיק. זה עבר שגם במקרה של פלטו שרון וגם המפלגה אגב, שניהם משתמשים במילה עתיד ויש עתיד. למרות שהם לגמרי בהווה ובעבר, אין להם שום עתיד לשניהם. אין להם אפס עתיד. אבל הם אומרים, יש עתיד, יש. המהלך הוא מהלך הפוך למהלך הטכנולוגי. עכשיו, יותר מזה, כמו שבמהלך הטכנולוגי, ברגע שקיבלנו את הפוטנציאלים האלה מהעתיד לתוך ההווה, העבר נראה לנו קצת פתטי.
אם אתם יכולים להיזכר בטלפון הנייד הראשון שלכם, כמה הוא נראה היה מקסים, מדליק, אין כזה לאף אחד. מסתכלים עליו היום, אתם אומרים, קצת פתטי, כאילו, המכשיר הזה היום. כאן אנחנו מסתכלים הפוך. הפתטיות היא שלהם, אולי כבר הייתה שם always already. הייתה כבר אותה פתטיות. אז איפה בכל זאת יש ממציא? הרי אנחנו יודעים, יש ממציאים, יש מעצבים, איפה הם באמת? אומר לנו סימונדון, כן, הם באמת נמצאים. אבל העובדה שיש איזשהו מודל בראש של מישהו, זה פרט טכני שולי לחלוטין. אני לא נותן לזה לבלבל אותי לרגע אחד. מה שמשנה לי זה שיש לי פה שני אלמנטים שהם מגיעים לאיזה סוג של עבודה אחד עם השני. והעבודה הזאת זה עבודה של האובייקט. אין ליצור האנושי שמעורב בתהליך, אין לו שם הרבה מה לעשות. הוא אומר, אותו מעצב, אומן, מהנדסת, כן, באמת, מביא ומביאה את שני השדות האלה, שני האלמנטים האלה, אחד לשני, אבל המעבר הזה של ה-threshold, של הסף, זה משהו שהאובייקט עושה עם עצמו. זה פעולה שלממציא אין שום דבר ועניין. מי שקצת פיתח טכנולוגיה מכיר את זה, פתאום לדברים יש כוח משל עצמם, כשאנחנו כותבים לפעמים, פתאום הדברים הולכים מעצמם, כאילו יש להם כוח אחר. ולכן הוא מתייחס למעצבים, למהנדסים, לאומנים, כאל סוג של מיילדת. מי שעושה את עבודת הלידה זה האלמנט. ואז הרגע של ההמצאה הוא בעצם הרגע שבו שיש לו עבודה מקדימה, שאותו גורם אנושי עשה את אותה עבודה מקדימה, אבל הנקודה שבה הפוטנציאלים מהעתיד מגיעים אל ההווה, היא עבודה של האובייקט. היא לא עבודה של יצור אנושי. זה המקום שבו הטכנולוגיה תופסת את מקומה והיא עושה את העבודה. עכשיו, יש לו פה משפט נורא יפה, שהוא מדבר על הרגע הקסום הזה, ששני אלמנטים קולטים אחד את השני, וה-potentiality is snapping to place, enabling a new regime of functioning. ואז כשאנחנו מדברים על האסתטיקה של החפצים הטכנולוגיים, היא בעצם אסתטיקה שנמצאת לנו כמעט בכל מקום. סימונדון רואה בכבלים שמחברים את תחנת הרדאר, הוא רואה אסתטיקה. יש כזה קליפ תנין. אתם זוכרים מהשיעורים של חשמל בבית ספר, קליפים אדומים כאלה? גם בזה יש לו... הוא מנתח את גווני האדום השונים, 50 גוונים של אדום, בקליפים של תנין, ומראה שם את האסתטיקה המופלאה שהוא רואה בחפצים האלה. הוא אומר, בכל אובייקט הוא יראה את הצורך האסתטי הזה. אם כי הוא מציין ברוב הגינותו, שבחפצים טכניים תמיד תהיה אסתטיקה, לא תמיד זה נכון, זאת אומרת, לא בכל חפץ אסתטי, יהיה לנו גם את הטכניקה, זה מספיק הגון להגיד את זה. ומה שהוא אומר לנו, האסתטיקה אומר, אני לא רוצה להסתכל על זה במונחים כלכליים, במונחים של איך אני אמכור לצרכן, ממש לא, הוא אומר, האסתטיקה מבחינתי היא המקום של של החוויה, של האופן שבו האומן מניח את הצבע על הבד או על התווך. ופה הבאתי את העבודה של תמיר ליכטנברג על השולחנות של ערן נווה. זה בדיוק המקום שבו אנחנו יכולים להשתתף בחוויה של ערן נווה, באופן שבו חומרים נמרחים על השולחנות, באופן שבו הם נספגים בשולחן, סימנים של כוסות קפה שהיו שם. כל אלה יוצרים לנו את החוויה הזאת שאנחנו מרגישים שאנחנו אי שם ככה ביחד עם האומן. וגם בעבודה פה, אני לא יודעת אם רואים את זה, של שי חזקלי, אני יכולה לדמיין איך בציור אחד ישב אולי באיזה בית קפה ושרבט, ואיור אחר אולי על השולחן במטבח, ועוד אחד באיזה הרצאה משעממת שהייתה. כל אחד מהם, וממש אפשר להתחבר אל האוסף חוויות ששי חזקלי כאן נותן לנו.
ובזמן שנשאר לי, אני רוצה לחזור רגע למערכת. כי אם עד עכשיו דיברנו הרבה על האינדיבידואל ועל האלמנטים שלו, אני רוצה עכשיו לדבר קצת על המערכת. איך היא שמה נוצרת? והמהלך הוא מהלך די דומה למה שראינו בין האלמנטים לאובייקט. אומר לנו ז'ילבר סימנון, גם האובייקטים, בעצם זה שהם עומדים אחד ליד השני, פתאום איזה משהו נוצר. קורא לזה collective individuation. כי בעצם האובייקט, כשהוא משתתף בתהליך שהוא חלק ממערכת, גם הוא קצת משתנה. כמו שכל אחד ואחד מאיתנו נמצא בחברה שונה, קצת משתנה. גם האובייקט, תשימו את אותה מכונה במפעל א' או במפעל ב', המכונה קצת משתנה. כל מכונה ומכונה, אין שתי מכונות שיהיו בסופו של דבר זהות. בטלפונים ניידים זה הכי קל לראות את זה, איך כל אחד מהם משתנה. אבל גם על מכונות במפעלים, מכונות, אפילו במפעלים, תלכו לדימונה, אתם תראו בדיוק את השינויים האלה במכונות עצמן. ובעצם, האובייקט הטכנולוגי, בגלל שהוא משתתף באותה חברה של אובייקטים טכנולוגיים, משהו בו קצת משתנה, אוקיי? ונוצרת החברה הזאת, הקליק הזה שנוצר, שנוצרת המערכת הזו, או החברה, זה אותו סוג של מהלך. זה גם מהלכים שהוא מסביר אותם במקביל גם על בני אדם ועל מתחום הפסיכולוגיה. ואז בעצם אני חושבת לעצמי, כל העבודות כאן ביחד, הן בעצם משתתפות באיזה סוג של מערכת מסוימת. ואז סימונון פה מדבר על, תרשו לי להקריא לכם את זה, Transduction occurs when there is an activity that begins at the center of being, both structurally and functionally. And that expands in various directions from this center, as if multiple dimensions of being appeared around this center. ואני חושבת על המבנה הזה של המוזיאום, שבדיוק יש לו את המרכז, וסביבו העבודות מתגבשות למין מערכת שיוצרת משהו שהוא יותר מכל אובייקט. במובן מסוים, כאילו שכשעבודות יעזבו פה את התערוכה ואת המוזיאום, הן יהיו קצת שונות, תמיד יישאר בהן משהו מהטובין הזה שילך איתן, לכל מקום שהם ימשיכו ללכת בעולם. אז מה היה לנו פה? דיברנו על המצאה שמתחילה מהאלמנטים עצמם, שהאינדיבידואל הוא בעצם משהו שעובר תהליך אינדיבידואציה כל הזמן, שזה לא תהליך שהוא הלומורפי, אלא תהליך טרנסדוקטיבי שעובד לשני הכיוונים. דיברנו שהמצאה זה סוג של להביא את הפוטנציאלים מהעתיד אל ההווה, ושהיצור האנושי שמשתתף בתהליך הזה הוא עוזר בתהליך, עוזרת, אבל לא בהכרח הקובע. יש היבטים אסתטיים לאובייקט הטכנולוגי ובתהליך היצירה עצמה, ובעצם יש חשיבות גדולה מאוד לחוויה עצמה. לבסוף, האינדיבידואציה הקולקטיבית היא תהליך טרנסדוקטיבי, שבעצם משפיע לנו גם על אלמנטים וגם על המערכת בכללותה. תודה רבה לכם.